הנושא הבא שנדבר עליו הוא הלוואות. כל הלוואה מתחלקת לשניים. יש לנו קרן ויש לנו ריבית. מה זה קרן? אם נגיד אני קיבלתי עכשיו הלוואה מהבנק של 1,000 שקל, הקרן של ההלוואה היא 1,000 שקל. קרן זה הסכום של ההלוואה. הריבית זה הכסף שאני משלם מעבר, כי אם נגיד עכשיו קיבלתי הלוואה של 1,000 שקלים, מן הסתם אני אחזיר סכום גבוה מזה. אבל מתוך הסכום שאני אחזיר, 1,000 זה קרן, וההפרש זה יהיה ריבית. כשאנחנו מדברים על הלוואות, יש שתי שאלות שאנחנו חייבים לשאול את עצמנו בכל הלוואה. השאלה הראשונה זה האם ההלוואה צמודה או לא צמודה. זו השאלה הראשונה. והשאלה השנייה זה האם ההלוואה נפרעת, שנפרעת זה משולמת, זו אותה מילה. אז האם ההלוואה נפרעת בתשלומי קרן שווים, או נפרעת בתשלומים שווים. מה ההבדל ביניהם? אם ההלוואה נפרעת בתשלומי קרן שווים, זה אומר שנגיד, אם לקחתי הלוואה של 1,000, אני מחזיר כל חודש, סתם נגיד 200. אבל הריבית משתנה. למה? כי איך מחשבים לי את הריבית? רואים כמה כסף כרגע יש לי בהלוואה, ואז מורידים מזה ריבית. אבל אם כבר החזרתי חלק מההלוואה, מן הסתם מה יקרה לריבית? תקטן, כי יש לי פחות כסף להחזיר. פה אני משלם כל חודש תשלומי קרן שווים, אבל הריבית משתנה. כלומר, התשלום הכללי שאני מחזיר הוא לא זה. כשאני מחזיר תשלום בבנק על ההלוואה, מחושבת בפנים גם הקרן, הסכום שאני צריך להחזיר מתוך מה שקיבלתי, וגם הריבית. זה התשלום הכולל. אמרנו שהתשלום הכולל זה PMT ממקודם. אז מה ההבדל? שההלוואה שנפרד בתשלומי קרן שווים, ה-PMT משתנה, וההלוואה שנפרד בתשלומים שווים, זה אומר שה-PMT קבוע. ובהלוואה שהיא נפרד בתשלומים שווים, אנחנו נתייחס אליה כאילו היא סדרה. לגבי הלוואה בתשלומי קרן שווים, נראה את זה בשאלה הבאה. בואו נראה את השאלה הבאה שעוסקת בנושא של ההלוואות. חברה קיבלה הלוואה של 600,000 ש"ח ל5 שנים. ההלוואה בריבית של 1% לחודש. א', אם ההלוואה נפרד בתשלומים חודשיים לפי קרן בחלקים שווים וריבית על היתרה הבלתי מסולקת, מה יהיה ההחזר? 35. סעיף ב', אם ההלוואה נפרד בתשלומים חודשיים שווים, מהי יתרת החוב לאחר 35 חודשים? אמרנו שבכל שאלה בהלוואות אנחנו צריכים לשאול את עצמנו שתי שאלות. קודם כל, האם ההלוואה צמודה או לא? אני רואה שלא מדברים איתי פה על הצמדות, אז ההלוואה לא צמודה. שאלה שנייה שאני צריך לשאול את עצמי, זה האם זה תשלומי קרן שווים או תשלומים חודשיים שווים. כי זה טיפול שונה בכל אחת מהאופציות האלה. אז בסעיף א' אני רואה אם ההלוואה נפרד בתשלומים חודשיים לפי קרן בחלקים שווים. זו ההלוואה הזו, אני מטפל בה בתשלומי קרן שווים. בסעיף ב' אומרים לי אם ההלוואה נפרד בתשלומים חודשיים שווים, שזה טיפול שונה. אמרנו שהטיפול הזה אנחנו מטפלים כאילו זה סדרה. אבל תכף נגיע לסעיף ב', נתחיל מסעיף א'. אומרים לי שההלוואה נפרד בקרן בחלקים שווים. אמרנו שקרן זה הסכום שקיבלתי בהלוואה. כמה קיבלתי? 600,000. אם ההלוואה היא ל5 שנים, אני צריך לדעת כמה אני מחזיר, אבל אני רואה שהריבית היא לחודש. בגלל שהריבית היא לחודש, גם את התקופות אני צריך להתאים לחודשים. בשביל להפוך 5 שנים לחודשים, אני מכפיל ב-12, וזה יוצא לי 60.
אם כל חודש אני מחזיר סכום שווה של קרן, אני רוצה לדעת כמה קרן אני מחזיר בכל חודש. 60 חודשים ההלוואה, 600,000 חלקי 60, 10,000. זה הקרן שמחזירים כל חודש. כל חודש אני מחזיר 10,000 שקל בלי קשר לריבית. מתוך הסכום של ההלוואה, כל חודש 10,000, ועכשיו כביכול אני צריך לחשב את הריבית. עכשיו אומרים לי דבר כזה, הריבית היא על היתרה הבלתי מסולקת. מה זה אומר בעברית? מה שאמרנו מקודם, הרי איך אני יודע כמה ריבית אני משלם? הבנק רואה כמה עוד נשאר לי מההלוואה. לפי מה שנשאר, מזה הוא גוזר את הריבית. זאת אומרת, בשביל לדעת מה הריבית פה, אני חייב לדעת כמה כסף נשאר לי. שואלים אותי, מה יהיה ההחזר ה-35 בהלוואה? אמרנו שכל החזר של הלוואה, שזה ה-PMT, מורכב מקרן ומריבית. אז הקרן אני יודע כמה היא. אבל בשביל לדעת כמה ריבית אני משלם, אני חייב לדעת כמה כסף נשאר לי להחזיר בהלוואה הזאת ב-35 חודש. אבל שואלים אותי, מה יהיה ההחזר ה-35? כלומר, בשביל לדעת כמה ריבית אני משלם, אני צריך לראות כמה כסף נשאר לי אחרי 34 חודשים, ואז אני אדע כמה ריבית אני משלם בהחזר ה-35. כל ההלוואה שלקחתי היא 600,000. בשביל לדעת כמה ריבית אני צריך לשלם, אני צריך להוריד את כל התקופות שכבר שילמתי. אז אם שואלים אותי כמה ריבית אני אשלם בהחזר ה-35, אני מניח שכבר שילמתי 34 תשלומים של קרן. 34 כפול 10,000. זה נותן 260,000. זה יתרת הקרן הבלתי מסולקת. או בעברית, כמה כסף נשאר לי בהלוואה אחרי 34 חודשים. עכשיו, אם היה רשום לי פה מה ההחזר ה-45 והקרן בחלקים שווים, אז הייתי מוריד פה 44 חודשים. כאשר הקרן נפרד בחלקים שווים, אני תמיד מניח שעד התקופה ששואלים אותי, שילמתי. פה יש 35, אז פה יש 34. פה יהיה 40, שם יהיה 39. פה יש 20, שם יהיה 19. זאת אומרת, לפני שאני בא עכשיו להחזיר את התשלום ה-35, זה מה נשאר לי בהלוואה. זה מה אני צריך להחזיר, 260,000. איך אני יודע כמה ריבית אני צריך לשלם על זה? הריבית היא 1%. מאיפה גוזרים לי את האחוז הזה? מפה, מה-260,000. 260,000 זה כמה נשאר לי בהלוואה, ואני צריך להוריד 1% בחודש. אחוז זה 0.01, כל זה יוצא 2,600. זה הריבית בתשלום ה-35. עכשיו אני יודע כמה כסף אני מחזיר, כי זה מה אני מחזיר כל פעם, ובנוסף לזה מצטרפת לי הריבית. אז אם שואלים אותי מה יהיה ההחזר ה-35, אני לוקח את זה ומוסיף לו את זה. ההחזר ה-35 הוא 10,000, שזה הקרן, ועוד 2,600, שזו הריבית. כל זה מרכיב לי 12,600, שזה ה-PMT שלי. הרי אמרנו שהתשלום שאני מחזיר בכל פעם מורכב גם מקרן וגם מריבית. זו הקרן, זו הריבית, ביחד בהחזר ה-35 אני מחזיר 12,600. בואו נראה מה קורה בסעיף ב'. בסעיף ב' אומרים לי, אם ההלוואה נפרעת בתשלומים חודשיים שווים, מהי יתרת החוב לאחר 35 חודשים? אמרנו שכאשר התשלומים הם חודשיים שווים, אני משתמש בסדרה. אני מכיר בסדרה שתי נוסחאות. יש לי את הנוסחה הזאת,
PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת n כפול I, ויש לי את הנוסחה הזו. AV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1 חלקי I. השאלה באיזה מהם אני משתמש. אז קודם כל בואו נראה. אמרנו שההלוואה היא ל-60 חודשים. בואו נבין מה קורה פה. 60 חודשים. שואלים אותי מהי יתרת החוב לאחר 35 חודשים. כלומר, פה באמצע מתחלקת לי התקופה. יש לי פה 35 חודשים. בשביל להגיע ל-60 חודשים, נשאר לי פה 25 חודשים. אני צריך להבין כמה אני צריך להחזיר, או יותר נכון, כמה נשאר לי בהלוואה לאחר 35 חודשים. כלומר, אני צריך לדעת מה הסכום פה. השאלה, באיזה נוסחה אני משתמש? אם הייתי צריך לדעת כמה הסכום שווה בסוף, אז הייתי משתמש בנוסחה של ה-EVI, כי EVI זה כמה הכסף שווה בעתיד. אבל אני צריך לדעת כמה הכסף שווה פה. כאילו זה היום. כאילו עברו כבר 35 חודשים, היום נשארו לי עוד 25, כמה הכסף, או ההלוואה במקרה הזה, שווה היום. וכשאני צריך לדעת היום, אני משתמש בנוסחה הזו. PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת n כפול I. את ה-I אני יודע, 1% לחודש, אבל את ה-PV אני לא יודע, וגם את ה-PMT אני לא יודע. כי אני לא יודע כמה אני מחזיר, אני יודע שזה תשלום שווה, אבל אני לא יודע כמה. איך אני אמצא אותו? PV של הלוואה מבחינת התקופה כולה, הוא תמיד הסכום שקיבלתי. כי אם עכשיו קיבלתי 600,000, זה הסכום שקיבלתי עכשיו. כלומר, אני קודם כל לחלץ את ה-PMT דרך כל התקופה של ההלוואה, ואז אני אטפל בחודשים האלה. אז נניח כאילו, עכשיו אנחנו מדברים על ההלוואה כולה. אז ה-PV הוא 600,000, כי זה הסכום שקיבלתי. כל זה שווה ל-PMT, כפול 1 ועוד, הריבית היא 1% לחודש, כלומר 1 ועוד 0.01 בחזקת 60, פחות 1, חלקי 1 ועוד 0.01 בחזקת 60, כפול 0.01. אחרי שאני מטפל פה בכל הדברים האלה, מוצא את הסכום הזה, ואז מחלץ את ה-PMT, ה-PMT יוצא לי 13,346.66. זה, המספר הזה, 13,346.66, זה התשלום החודשי הקבוע להלוואה הזאת. אז קודם כל אמרנו שמה שעשינו זה להוציא את ה-PMT מכל ההלוואה כולה, כי זה לא משנה אם אני מחזיר היום, עוד שנה, עוד שנתיים, בכל חודש אני מחזיר את הסכום הזה. אמרנו שה-PMT התשלום מורכב מקרן ומריבית. עכשיו זה לא משנה מה הקרן והריבית, שתיהם ביחד בכל חודש יהיו שוות 13,346.66. עכשיו אני חוזר לציר הזה. אני צריך לדעת כמה ההלוואה שווה פה. אז אני צריך לראות כמה חודשים עוד נשאר לי. כי פה זה כבר לא מעניין. ה-PMT לא משתנה כי זה הסכום שלו, אבל ה-N יהיה הפעם 25, כי אני לוקח את הסדרה הזאת לפי 25 חודשים. PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1, חלקי 1 ועוד I
בחזקת n כפול i. אז ה-PV זה מה שאני ארצה למצוא, ה-PV של היום. ה-PMT אני יודע אותו, כבר מצאתי אותו, אמרנו, זה לא משנה באיזה חודש אני מחזיר, כל חודש אני מחזיר את זה. לכן, 13,346.66 כפול 1 ועוד 0.01, כי הריבית לא השתנתה, רק הפעם מספר התקופות שאני אקח זה כמה נשאר לי. נשארו לי פה 25 חודשים. אם אני אעשה את זה לפי 25 חודשים, אני יודע כמה הכסף שווה היום. בחזקת 25 מינוס 1 חלקי 1 ועוד 0.01 בחזקת 25 כפול 0.01. כל התרגיל הזה יוצא לי שה-PV הוא 293,935.749. וזה ה-PV. זה כמה נשאר לי בהלוואה או יתרת החוב לאחר 35 חודשים. בעצם מה עושים? קודם כל מוציאים את ה-PMT מהסכום הכולל של ההלוואה, ואחרי זה אני רואה למתי רוצים שאני אביא אותה. ה-N שלי יהיה מספר החודשים שנותר. מציב בנוסחה, ואני יודע שה-293,935 הוא בדיוק לתאריך הזה, שזה מה ששאלו אותי, מהי יתרת החוב? בואו נראה את השאלה הבאה. חברה קיבלה הלוואה של 300,000 ל5 שנים בריבית של 6% לשנה מחושבת רבעונית. ההלוואה נפרד בתשלומים רבעוניים שווים. שפיצר. תכף נראה מה זה אומר השפיצר הזה. ואני רואה אחרי זה שיש לי נדרשים. השאלה הזאת גם מדברת איתי על הלוואה. אמרנו שכשיש לנו שאלות על הלוואה, אנחנו צריכים לבדוק שני דברים, או שתי שאלות שאנחנו צריכים לשאול את עצמנו. אחד, אם ההלוואה צמודה או לא. אז בואו נראה. פה כביכול אני רואה שההלוואה לא צמודה, אבל אז כשאני קורא את סעיף א', אני רואה מה התשלום ה-12 ומה יתרת החוב לאחר 12 חודשים, כולל הצמדה, אם הקרן והריבית צמודים למדד המחירים לצרכן. כלומר, ההלוואה הזו צמודה. תכף נראה איך זה עוזר לנו, אבל כרגע אנחנו יודעים שההלוואה צמודה. השאלה השנייה שאנחנו שואלים אותנו, האם זה תשלומי קרן שווים או תשלומים שווים? אני רואה שאומרים לי שזה תשלומים רבעוניים שווים. אז קודם כל הבנתי שזה הלוואה בתשלומים שווים ולא קרן בחלקים שווים. וגם כשאני רואה את המילה שפיצר, אני מבין שמדברים איתי על הלוואה מהסוג הזה. הכוונה פה שיש לי הלוואה שה-PMT הוא קבוע, כל פעם אני מחזיר תשלום שווה. בגלל זה אני אטפל בהלוואה הזאת כאילו היא סדרה. ובואו נראה מה אני עושה. אמרנו שההלוואה צמודה. עכשיו, איך אני מטפל בהלוואות צמודות? קודם כל, אנחנו עושים את ההלוואה כאילו אין הצמדה. פותרים אותה רגיל, כמו שראינו איך אנחנו פותרים את ההלוואה הקודמת. אחרי שנגיע לכל מה שצריך למצוא, מה התשלום ה-12 ומה יתרת החוב, אחרי זה נטפל בהצמדה. אבל קודם כל פותרים אותה כאילו אין הצמדה, ואת ההצמדה עושים רק בסוף, ותכף נראה איך עושים את זה. אז אמרנו שבהלוואה כזאת אני מטפל כאילו זה סדרה. עכשיו, אני משתמש ב-PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת n כפול I. למה אני משתמש בנוסחה הזאת של הסדרה ולא בנוסחה האחרת? כי תמיד כשאנחנו נדבר על הלוואות שהן מהסוג הזה, שהן כאילו סדרה, אני אשתמש בנוסחה הזו של ה-PV. של הסדרה כאילו שאני מביא אותה לערך הכסף היום. עכשיו השאלה, מה ה-PMT ומה ה-I? אני רואה שהריבית היא 6% לשנה מחושבת רבעונית. וכשאני רואה ריבית מחושבת, אני יודע להשתמש בנוסחה 1 ועוד I חלקי M, כל זה בחזקת N, וזה ייתן לי 1 ועוד IE. אז קודם כל, לפני שאני בכלל ניגש לנוסחה הזו, אני חייב למצוא את הריבית. הריבית היא 6% לשנה, מחושבת רבעונית. אני יודע שה-M,
קודם כל הריבית היא 0.06, כי זה מה שנתון. האם מתאים לי את הריבית לתקופה שהיא מחושבת. אם היא מחושבת רבעונית, אז אני שואל את עצמי, כמה פעמים נכנס רבעון בשנה? 4 פעמים. לכן, האם יהיה 4. עכשיו השאלה מה ה-n. ה-n מתאים לי בעצם את הריבית לתקופות. במקרה הזה אני צריך לבדוק כל כמה זמן אני משלם כסף. ככה אני אדע איך להתאים את הריבית. ההלוואה נפרד בתשלומים רבעוניים שווים. כלומר, כל רבעון אני מחזיר את התשלום הזה, את ה-PMT. החישוב שעשינו פה של ה-m הוא לרבעון. לקחתי ריבית לשנה והורדתי אותה כאילו היא מחושבת לרבעון. אז איזה התאמה אני צריך לעשות? אני לא צריך לעשות בכלל, כי התשלומים הם כבר לרבעון. לכן ה-n פה יהיה 1. וכל זה יהיה שווה ל-1 ועוד IE. זה יוצא 1.015 שווה 1 ועוד IE. IE שווה 0.015. וזו הריבית שאני אשתמש בה בשביל הנוסחה הזו. אז לפני שאני בכלל בודק כמה ההלוואה שווה אחרי כל החודשים, אני חייב לדעת כמה ה-PMT. אמרנו שברגע שאני lוקח את ההלוואה, זה ה-PV שלי. כי אם עכשיו קיבלתי הלוואה של 300,000, עכשיו היא שווה 300,000. 300,000 שווה PMT כפול 1 ועוד 0.015, תכף אני אטפל בהן, פחות 1, חלקי 1 ועוד 0.015 כפול 0.015. עכשיו השאלה, מה ה-n שאני עושה פה? אני רואה שההלוואה היא ל5 שנים. אבל כל מה שאני מחשב פה, גם הריבית וגם התשלום, הוא לרבעון. אז אני שואל את עצמי, כמה פעמים נכנס רבעון ב5 שנים? אם בשנה אחת יש לי 4 רבעונים, ב5 שנים יהיו לי 5 כפול 4, 20. כל הזמן של ההלוואה הוא 20 רבעונים. לכן ה-n פה יהיה 20, וגם פה ה-n יהיה 20. אחרי שאני מחלץ פה את כל הדברים, יוצא לי שה-PMT הוא 17,473.72. זה התשלום הקבוע שאני משלם כל רבעון. סך הכל יש לי, אמרנו, 20 רבעונים. עכשיו בואו נראה מה שואלים אותנו בשאלה. שואלים אותנו מה התשלום ה-12 ומהי יתרת החוב לאחר 12 חודשים כולל הצמדה. אז כמה תשלום ה-12 בלי הצמדה אני יודע? 17,473.72. זה לא משנה מתי אני מחזיר. כל רבעון אני מחזיר את הסכום הזה. לפני שאני אצמיד, בואו קודם כל נבדוק מה יתרת החוב לאחר 12 חודשים. אז אם יש לי פה תציר של ההלוואה, הרי הציר הוא בין 0 ל-20, כי אני מתאים את התקופות לפי התשלומים. ההלוואה היא ל5 שנים, התשלומים הם רבעוניים, אז כאילו יש לי 20 תקופות בהלוואה. שואלים אותי, מה יתרת החוב פה, ב-12, כלומר כמה הכסף שווה כאן? אז מה אני עושה? שוב משתמש באותה נוסחה. PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת n מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת n כפול I. עכשיו אני את ההלוואה הזאת שנמצאת לי כאן צריך להביא, או בעצם לדעת כמה היא שווה כאן ב-12. אז מה אני עושה? אני לוקח את כל מה ששווה ההלוואה לפה. אמרנו שבשביל לדעת כמה זה נמצא כאן, אני צריך לדעת כמה תקופות עוד נשאר לי, בשביל לדעת כמה להוון. בין ה-12 ל-20 יש לי
8 תקופות. וזה 8, זה יהיה ה-N שלי. כי זה מספר התקופות שאני הולך לקחת את ההלוואה אחורה. אז את ה-PV אני לא יודע. ה-PMT הוא 17,473.72. את כל זה אני מכפיל ב-1 ועוד 0.015, כי זו הריבית הרבעונית שלי. ה-N הוא 8, כי זה מספר התקופות שאני מושך אותה. פחות 1, חלקי 1 ועוד 0.015, בחזקת 8 כפול 0.015. כל הדבר הזה נותן לי שה-PV לאחר 12 תשלומים הוא 130,806.96. אז זה כמה שאני מחזיר בכל תשלום, 17,473.72, והסכום הזה, זה כמה ההלוואה שווה לאחר 12 תשלומים. כלומר, מהי יתרת החוב לאחר 12 תשלומים? עכשיו אנחנו צריכים לזכור שההלוואה היא בעצם צמודה. וכל מה שעשינו עד עכשיו זה להשתמש בנתונים או למצוא את מה שרוצים בלי הצמדה. כי אמרנו שאם ההלוואה צמודה, אנחנו עושים הכל כאילו אין הצמדה, ואז מתייחסים להצמדה בסוף. עכשיו, איך אני מתייחס להצמדה? אני מסתכל עליה כאילו היא ריבית. אני כאילו את הסכום הזה עכשיו צריך להוסיף לו הצמדה. אז בואו נראה כמה הצמדה. ההצמדה היא, מדד המחירים לצרכן עלה ב-4% לשנה בשיעור חודשי קבוע. כלומר, כל חודש זה עלה אותו דבר, כאשר בשנה, בכל ה-12 חודשים, זה עלה 4%. כל הנתונים שלי פה מותאמים לרבעון, גם ה-N, גם הריבית, גם ה-PMT, בעצם כל מה שעשיתי פה מותאם לרבעונים, לכן גם את המדד אני צריך להתאים לרבעונים. אני לא יכול ללכת איתו שנתי, אני צריך להתאים אותו לכל הנתונים שהצגתי מקודם. אז אני שואל את עצמי, אם המדד הוא 4% לשנה, אני רוצה לדעת כמה הוא עלה לרבעון. אז אני שואל את עצמי, כמה פעמים נכנס רבעון בשנה? 4 פעמים. בגלל שכל פעם הוא עלה בשיעור קבוע, אני פשוט יכול לקחת את המדד, שהוא 0.04, זה כמה הוא עלה בשנה, ובשביל להביא אותו לרבעון, אני מחלק ב-4. כלומר, עליית המדד כל רבעון היא 0.01. זה כאילו עוד ריבית, כביכול. אז מה אני עושה? בשביל לדעת כמה התשלום, אני לוקח את התשלום שהיה לי מקודם, ואני אכפיל אותו בעלייה של המדד. 17,473.72 כפול 1 ועוד 0.01. השאלה, מה ה-N שיהיה לי פה? אז אני שואל את עצמי דבר כזה. כמה חודשים של מדד צברתי? 4% המדד עלה לשנה, 0.01 לרבעון. שאלו אותי, מה יהיה התשלום ה-12? זה אומר שהמדד צבר 12 תשלומים. התשלומים הם רבעוניים. בשביל להגיע מרבעון ל-12 רבעונים, אני צריך פה להעלות ב-12. אותו דבר אני עושה עם יתרת החוב לאחר 12 חודשים. לוקח את הסכום הזה, 130,806.96, וגם אותו מכפיל באותה עלייה כמו מקודם. גם ב-12. זה יוצא לי 19,689.387, וזה יוצא לי 147,393.28. זה התשלום ה-12 צמוד, וזה
יתרת החוב לאחר 12 תשלומים גם צמוד. 19,689, 3.387 זה מה התשלום ה-12 כולל הצמדה, וה-147, 393.28 זה יתרת החוב לאחר 12 חודשים גם צמודה. בסעיף ב' שואלים אותי, בהנחה שאין הצמדה להלוואה, זאת אומרת מבחינתי עכשיו ההלוואה לא צמודה יותר. החברה החליטה לפרוע את ההלוואה לאחר 9 תשלומים, הבנק מסכים לפירעון בתנאי שריבית ההיוון תהיה 1%. מה גובה עמלת הפירעון שהבנק גובה מהחברה? עמלת פירעון זה כאילו קנס. מה הכוונה קנס? אני את כל ההלוואה לקחתי בריבית של 6% לשנה מחושבת רבעונית. שראינו שאם אני לוקח אותה בעצם ומחשב אותה לרבעון, זה יצא לי שזה 0.015. זו הריבית שאני השתמשתי בה בהלוואה. אני עכשיו לא רוצה למשוך את ההלוואה עד הסוף, ואני החלטתי אחרי 9 חודשים לפרוע אותה. כלומר, אחרי 9 חודשים אני משלם אותה. סליחה, אחרי 9 תשלומים, לא אחרי 9 חודשים. אחרי 9 תשלומים של כל רבעון, אני פורע את ההלוואה. עכשיו הבנק אומר לי, תשמע, אין דבר כזה, אתה לקחת את ההלוואה ל5 שנים או 20 תשלומים, שזה אותו דבר. אם אתה עכשיו רוצה לפרוע את ההלוואה קודם, זה יהיה בריבית של 1%, ולא בריבית שאני משתמש בה. אז בשביל לדעת מהי עמלת הפירעון או כמה הקנס, זה כמה ההלוואה שווה לפי הריבית שלי, שקיבלתי בהתחלה, לעומת כמה ההלוואה שווה לפי הריבית שהבנק החליט שאני אשלם. אז קודם כל בואו נעשה פה תציר כדי להבין מה קורה פה עם התקופות. אמרנו שזה בין 0 ל-20, כי יש לנו 20 רבעונים ב5 שנים. אני רוצה לפרוע את ההלוואה פה, אחרי 9. אני פורע את ההלוואה כאן. ואמרנו שאם אני עכשיו רוצה לראות כמה ההלוואה שווה באמצע, מה שמעניין אותי זה כמה חודשים או כמה תשלומים עוד נותרו לי. יש לי 20 תשלומים בטוטל, ואני רוצה לפרוע אותה אחרי 9. כלומר, פה נשארו לי עוד 11 תשלומים. בשביל לדעת כמה זה שווה כאן, אני צריך לקחת אותה 11 תקופות אחורה. פעם אחת נעשה את זה לפי הריבית שלנו, פעם שנייה נעשה את זה לפי הריבית של הבנק. עמלת הפירעון זה בעצם יהיה ההפרש בין שניהם. אז פעם אחת אנחנו עושים ריבית של 0.015, ובפעם השנייה נעשה ריבית של 0.01. עכשיו הריבית של הבנק היא כבר לרבעון. אוקיי, אז אני לא צריך להתאים אותה, כי כל השאלה פה היא ברבעונים, התשלומים ברבעונים, הריבית, והכל ברבעונים, וגם הריבית הזאת כבר ברבעון. אז היא נשארת ככה כמו שהיא. אז בואו נראה. ה-PMT ממקודם ראינו שהוא 17,473.72. זה ה-PMT שראינו מקודם הלא צמוד. אז אני עושה דבר כזה. PV שווה PMT כפול 1 ועוד I חזקת N מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת N כפול I, וגם פה אני אשתמש באותה נוסחה. PV שווה PMT כפול 1 ועוד I בחזקת N מינוס 1 חלקי 1 ועוד I בחזקת N כפול I. בעצם בשניהם אני אשתמש באותו PMT, רק מה יהיה השוני ביניהם? פה הריבית תהיה 0.015 ופה הריבית תהיה 0.01. PV שווה 17,473.72 כפול 1 ועוד 0.015. שאלה מה יהיה ה-N פה? אני צריך למשוך את ההלוואה מכאן לכאן. לכן אני משתמש בזמן שעוד נותר לי. 11 תשלומים, אני לוקח אותה אחורה. בחזקת 11.
פחות 1 חלקי 1 ועוד 0.015 בחזקת 11 כפול 0.015. 17, 473.72 כפול כל הדבר הזה, נותן לי שה-PV הוא 175,980. אותו דבר אני עושה פה, רק בריבית אחרת. PV שווה 17,473.72 כפול 1 ועוד 0.01, כי זו הריבית שהבנק רוצה. ה-N הוא אותו N, כי גם אני לוקח את זה 11 תשלומים אחורה. מינוס 1 חלקי 1 ועוד 0.01 בחזקת 11 כפול 0.01. אז אני עושה במחשבון 17,473.72, כל זה כפול 1 ועוד 0.01 בחזקת 11, פחות 1 חלקי 1 ועוד 0.01 בחזקת 11 כפול 0.01. וה-PV פה יוצא לי 181,161. אז זה כמה שהייתי משלם אם הבנק היה משלם את הריבית כמו שהיא, 0.015. אבל הבנק לא פרייר, הוא רוצה את זה בריבית כזו. למה? כי אנחנו רואים שפה בריבית של הבנק אנחנו מחזירים יותר כסף ממה שהיינו אמורים. וזה בעצם הקנס שהבנק לוקח על זה שפרענו את ההלוואה, לא פה, אלא פה. אני צריך לראות מהו גובה עמלת הפירעון. איך אני יודע מהו? ההפרש בין כמה שהבנק רוצה לבין כמה שאני משלם. 161 זה מה הבנק רוצה ממני. אם הוא לא היה משנה את הריבית, זה מה הייתי משלם. פחות 175,980. כשאני עושה זה פחות זה, יוצא לי 5,181. וזה הקנס או עמלת הפירעון. 5,181 זה התשובה